בוקר טוב לכולם, שתהיה לנו שנה טובה, ברוכים הבאים לתלמידי כיתה ה-3. אני אעבור אחד אחד, כל אחד יאמר את שמו, ואיפה הוא נולד. קוראים לי אשלי והגעתי מאיטליה. שמי ליאת ונולדתי בטקסס, ארצות הברית. אני נולדתי בדרום אפריקה. נולדתי במיאמי. נולדתי בישראל. נולדתי בסינגפור, ברזיל. אוסטרליה. ספרד. מרוקו. ארגנטינה. צרפת. אנגליה. תדעו לכם שגם הצוות שלנו, חלקם עולים חדשים, וחלקם ההורים שלהם הגיעו מכל מיני מקומות. אני אעביר ביניכם את הגלובוס, ואתם תבחרו מדינה באקראי, ואיזה מדינה שתצא לכם, נבדוק אם יש איש צוות שהגיע משם. הונגריה. אמא שלי עלתה מהונגריה ארצה, אחרי השואה, והיא ברחה מהמחנה. בבית היא מצאה את אחותה. הם שתיהן נשארו ממשפחה גדולה, ושתיהן עלו גם לארץ. מצרים. אסור היה לעלות ילדים. ואמא שלי הייתה בת 3 חודשים, אז לסבתא שלי היה רעיון. לקחה סל, שמה את אמא שלי בתוך הסל, וביקשה מהשם בבקשה שהיא לא תבכה. איראן. איראן, יפה, את הולכת לראיין את משה. ביום שההורים שלי עלו, אז כשהגיעו לחיפה לשער עלייה, אני נולדתי. זה תאריך מאוד משמעותי בחיי, כי גם אבי נפטר באותו יום. סין. סין, לא, אין לנו אף אחד מסין. אוזבקיסטן. אוזבקיסטן מצוין, את הולכת למורה עדי. אמא שלי וסבא שלי וסבתא שלי עלו מרוסיה, והם הגיעו לכאן בראש השנה. 10 ימים אחרי שהם הגיעו לכאן, פרצה המלחמה. ואיך שפרצה המלחמה, הוא הלך ללשכת הגיוס, והוא אמר להם שהוא רוצה להתגייס, כי הוא רוצה לשמור על המולדת שלו, על המולדת החדשה שלו שהוא הגיע לכאן. רומניה. זאת הולכת למנהלת מיקי. אבא שלי, אמא שלי, היה בשואה, והם היו צריכים לחיות. אז הוא גנב לחמניה מהגרמנים. הגרמנים תפסו אותו, הגיע חבר מאוד טוב שלו והציל אותו. אחרי שהם עלו לארץ, ניהלתי בית ספר. וכשקראתי את העבודת שורשים של אחת הבנות, פתאום גיליתי שמי שהציל את סבא שלי זה סבא שלה. תימן. אתה הולך למורה הדסה. בתימן דיברנו ערבית-תימנית, אחר כך עברנו לגור בלונדון. שם דיברנו אנגלית ויידיש קצת מהחברים ומהבית ספר, וכשעלינו לארץ התחלנו לדבר עברית. פרו. אמא שלי היא מפרו, ואבא שלי מארגנטינה. ושניהם עלו לארץ והכירו פה באולפן, שהם למדו עברית. בעצם אני נולדתי בזכות העלייה של ההורים שלי. אתיופיה. אמא שלי נפטרה כשהייתי קטנה. הייתי בת שנה, עליתי עם סבא והסבתא שלי. עברנו מסע לא פשוט, ואבי הגיע לארץ בשנת 91, כשהייתי בכיתה א', זה זכור לי. ככה גיליתי שגם יש לי אחי. בלגיה. בלגיה מצוין, את הולכת למורה יהודית. אמא שלי, רחל, עלתה מבלגיה, כשהייתה בת 5. וסבא וסבתא שלי ירדו מהארץ. כשהייתה ילדה בת 17, החליטה להישאר בארץ, לבד. ארגנטינה. חשבנו שכבר לא היה לנו מקום בטוח בארגנטינה. הייתה לנו אפשרות להגיע לארצות הברית, אבל לא רציתי להחליף גולה לגולה, אז אנחנו הגענו לארץ. מקסיקו. עליתי לארצה עם 3 ילדים. הבן הבחור שלנו, הוא למד פה שעלינו, אתה יודע מי הייתה המחנכת של הבן שלי? המורה מלכה. אמריקה. הייתי פה וחייתי פה כמה שנים, ואז יום אחד החלטתי שאני רוצה קצת לחזור כדי להחליט בעצמי אם אני רוצה להיות בארץ. ואחרי קצת זמן שהייתי בחול, חזרתי, והיום אני עדיין פה, ואני מתכוונת להישאר פה. צרפת. בגיל 18 עליתי ארצה, אנחנו נאלצנו לחזור לצרפת, ותמיד הרגשתי שאני רוצה לחזור. אז לפני 1.5 שנים לקחתי את המשפחה שלי וחזרנו לפה, ואני מאוד מאוד מרוצה להיות פה למרות שזה לא קל בכלל. לגרמנו הולכים ומתגשמים כל...